אתה לא רוצה להגיד לא? אתה אמרת שאתה רוצה להראות ליעקב איך שמים מצופים. בוא נגיד לו ואני אשלח לו בווידאו. אתה אמרת. תגיד לו, יעקב, כשהולכים למים, צריך, אז צריך מה? אז צריך מצופים. מי מנפח לך מצופים? אבא. מי קנה לך את המצופים? יעקב. אני חושב שיעקב קנה. יעקב קנה לך הרבה מתנות. הכדורסל, יעקב קנה לך. לא, יעקב קנה. יעקב נתן כסף למיכלי, ומיכלי, אב ואימא ואיתן הלכו לחנות גדול, לחנות גדולה, וקנו את הכדורסל, נכון? אתה זוכר? גם את הבלוק של הציור. תגיד לו עוד פעם, יעקב, תראה, כשהולכים לים צריך? תגיד מההתחלה עכשיו לבד. כשהולכים, תגיד, כשהולכים? למה לא? תגיד לי יעקב, אני אוהב אותך, תודה רבה על כל המתנות. לא, בעברית, תודה. תודה. יעקב.